לשם נקמה אינה בהכרח מעשה גבורה. נקמת דם עלולה אף להסתיים באבדון עבור אלה שידיהם גואלות בדם הנקמה. עלילת המחזה מבוססת על אותה פרשה נודעת של רצח אם שהציגו במחזותיהם אייסחילוס, סופוקלס ואחרים. אולם בניגוד לגישתו של סופוקלס למשל, המדגישה את איסורי המצפון ההירואיים של גיבוריו המלכותיים, או אוריפידס עוסק בבני תמותה רגילים. לדברי סופוקלס עצמו, המצוטט בפואטיקה לאריסטו, אני מצייר בני אדם כפי שיאה להם להיות, בעוד אוריפידס מצייר אותם כמות שהם. אצל אוריפידס אפוא אין בני המלוכה הזוכים להתייחסות של יראה, כבוד והרצה. נהפוך הוא, במקום להאדיר את מידותיהם ולהופכם לעל אנושיים, מגמדם אוריפידס ביחס לאסונות שהם מחוללים. אך למרות זאת, הדרמה נותרת בעינה. עד רבה היא נעשית מרגשת ונוקבת יותר, שכן אנחנו הצופים מכירים את חולשותינו האנושיות מקרוב, בעוד שמכאוביהם ואיסוריהם של בני מלכים רחוקים ונשגבים מאיתנו. התרשלות האירועים מסמרי השיער מתרחשת באווירה של הכנות לפסטיבלים וחגיגות. מכל מקום, בסיום המעשה נותרים על הבמה שני רוצחים צעירים הדומים לשתי בובות אומללות ומיותמות, שאם קיוו אי פעם בעתיד זוהר, עתה חרב עליהם עולמם כאילו בטעות. עד לאחרונה נתפס המחזה אלקטרה של אוריפידס כמעין תעלומה, משום שאין הוא עולה בקנה אחד עם הדעה המקובלת על אופיים ההירואי של גיבורי הדרמה היוונית. נוכח אותה תעלומה, הגעתי אני לאיגוד הזה דווקא מהטקסט עצמו, בעיקר מקריאת תרגום אנגלי עמים. תפיסתי זו מתבססת כמו כן על מה שעלה בידי ללמוד על אוריפידס האדם בעיתו. עד כמה שידוע, אוריפידס בימי חייו היה פחות נערץ בעיני הציבור מכפי שהיו בני זמנו אייסחילוס וסופוקלס. אך למרבה הפלא, בין כל המחזות ששרדו בידינו מאז, דווקא מספר מחזותיו עולה על מספר מחזותיהם. אולי מעידה עובדה זו על כך שהמסר האוניברסלי הגלום ביצירותיו רב מאשר ביצירותיהם. ייתכן שהוא מייצג דעת מיעוט שאינה מצליחה להגיע לידי ביטוי בזמן אמת. אוריפידס דגל בחופש הדעה בעידן של שמרנות דתית, והיה איש שלום בעת מלחמה, המלחמה הפלופונזית, שלא הייתה שונה בהרבה מהמלחמה הממושכת שאנו בישראל חיים בימינו. רקע, בשובו ממלחמת טרויה לארמונו שבארגוס, נרצח המלך אגממנון על ידי אשתו קליטרנסטרה ומאהבה אגיסטוס, יריבו של המלך הגיבור. עילת ההתנגשות על היוועד קליטרנסטרה היא נקמת דמה של ביתה איפיגניה, שלפני צאתו למלחמה הקריב אותה אביה כדי למצוא חן בעיני האלים. אחרי חיסול אגממנון, נוטלים לידם קליטרנסטרה ובעלה החדש את כס המלכות. כפועל יוצא של ההתנגשות, מוברח אל מחוץ למדינה יורש העצר הפעוט, הנסיך אורסטס, ואילו אחותו הגדולה אלקטרה מסולקת מהארמון ומורחקת לכפר נידח, שם היא נמסרת לעיקר פשוט שנושא אותה לאישה. זאת כדי למנוע ממנה ניסויים להציל, שבאחד הימים עלול חלילה לסייע לה לנקום את דם אביה. פיתוח. אלקטרה מתמסרת כולה לאבל על אביה המת, אך היא חסרת אונים, ולבדה אינה יכולה לנקום את דמו. אילו היה בא אורסטס אחי, היא נוחה, אזי יכולנו יחד לעשות את מה שמתבקש. האלים עוזרים, ביום בהיר אחד מגיע אורסטס למיקנה, מקום מגוריהם של אחותו אלקטרה ובן זוגה העיקר. אורסטס, החרד מפני המלך אגיסטוס ומשמר הגבול שלו מסתיר את זהותו, וכשנתקל באלקטרה, מציג את עצמו כידידו הקרוב של אחיה, שבא למדינה בסתר על מנת להביא הביתה לאחיה איזו בשורה על שלומה. אלקטרה משטחת בפניו את פרטי מר גורלה. למקום מגיע זקן מנאמני המלך הנרצח, שבזמנו הבריח את אורסטס הילד אל מחוץ לגבולות המדינה. האיש מזהה אותו, ומרגע הגילוי אין לאורסטס מנוס אלא לעזור לאחותו אלקטרה לבצע את זממה.
תוכנית הרצח אמנם יוצאת לפועל, ובסיומה נותרות צרועות על האדמה זו לצד זו גביותיהם של המלך והמלכה. ברגעים אלה מופיעים בשמיים שני כוכבים, קסטור ופולוקס, בני האל זאוס, הנוחתים בזירת הרצח. מסתבר שהשניים חזו בנעשה, ולמרות ההצדקה, כביכול למעשה הנקם, בעיני האל רצח... אם. רצח אם, הוא בכל מקרה פשע חמור שהעונש עליו כבד. העונש שנגזר על אלקטרה ואורסטס הוא הגליה לצמיתות מארצם ומביתם, ואובדן כל היקר להם. הויף, פבוס אפולו, האל שמור, שלא ירגו אותי. טוב. בעזרת האל, הרוג את כל אויביי, אך מה להם? עזוב, אל תיגע בי. באיזה זכות לקחת את ידי? אין בעולם מישהו שזכותו ליטול את ידך רבה יותר. האומנם? אם כך, מדוע אתה מסתתר ליד ביתי עם חרב שלופה? חכי, הקשיבי, מי את תביני מדוע? אתה חזק ממני, יש לי ברירה? יש לי חדשות, מאחיך. באמת? אתה חבר שלו? הוא בכלל בחיים? או שממת? חי, חי, חיובי. אז תבוא עליך הברכה, על הבשורה, על בשורה כל כך יקרה. חן חן, שנינו מאושרים, את ואני. אוי, אחי המסכן, הוא נשלח לחול. אז היכן הוא היום? נודד, מהיר מהיר, ללא אזרחות. הסובל הוא ממחסור? כלל לא, לא חסר לו הדבר. אך הוא פליט ולא בריא כל כך. ומה אמר? הוא רצה לדעת אם את חיה, ואם כן, אילו חיים יש לך. נו, אתה רואה? פנייך נפלו מרוב צער, נחמר ליבי. קיצצתי את שערי. ספר לאחי. עוד הוא שאת מתאבלת עליו, וגם על מות אביך. שני האנשים היקרים לי בעולם. ואיני חושבת שגם אחיך אוהב אותך ומתגעגע? אז איפה הוא? אוהב אותי מרחוק? אמרי לי, אלקטרה, למה את גרה כל כך רחוק מארגוס? באתי לכאן לאחר שניסיתי. נישואי הם חיי מוות. חבל לי על אורסטס. בעלך הוא מבני מיקמה? איך? אבי בחיים לא היה נותן אותי לאחד כזה. מי הוא בכלל? שאוכל לספר מאחיך. הבית שכוח האל שם. היכן שאני גרה, זה ביתו. מה את סחה? זה בית מתאים יותר לחורי תעלות או לרועי בהמות שלא נדע. נכון, בעלי הוא כלומניק. ובכל זאת, אתה מבין, מפרגן לי, נותן לי כבוד. כבוד? באיזה מובן? הוא יודע את עצמו, מעולם לא התקרב אל משכבי. מה, מתאמן דעת? או שמה מחשיב אותך לנחותה ממנו? נהפוך הוא. מחשיב את עצמו לנחות ממני, ונזהר לא לפגוע חלילה בתואר משפחתי. אז הוא בטח מרוצה מהשידוך איתך, אה? מבחינתו, זה שנתן לו את ידי, עשה זאת לרשות. הבנתי. ולכן אולי הוא חושש מתגובתו של אורסטס, אחיך. יכול להיות. בכל מקרה, הוא אדם ישר, איש טוב. ממש מדהים לב, נראה לי. ראוי שנגמול לו. אין כל ספק, כאשר אם בכלל ישוב הגולה הביתה. ואם איך? איך היא קיבלה את הנישואים שלך כאן? בשמחה? נשים, ידידי, מתמסרות למאהבים שלהם ולא לילדיהם. למה בכלל שידך אותך על מסטוס ככה? מן הסתם חשב שאם יסיע אותי לטמבל, יהיו לי ילדים טמבלים. אין אחד שלא היה נלחם למענך באש ובמים. בדיוק מזה אגיסטוס מתיירא. אבל בבוא היום אני אומרת לך, הוא ישלם. ידוע לו שאת עדיין בתולה. אין זה מעניינו כלל. הצעירות האלה שומעות הכל. הן חברות שלך? סליחה, כשהוא שואל, האם ידוע לו, למי הוא מתכוון? לאורסטס או לבא? לעיקר. לעיקר. לעיקר, כן, כן.
חברות שלי. חברות שלי וגם שלך, אין מה לחשוש. ומה אם יבוא אורסטס? מה הוא יעשה? איזו שאלה. עכשיו העלבת אותו. אתה לא חושב שהגיע הזמן לנקום? ואם יבוא, איך לדעתך, כלומר, איך לנקום? שיקח דוגמה מרוצחי אביו, ויהיה נחוש בדעתו. ואת, גם את תהיה נחושה בדעתך לעזור לאחיך, להרוג את אמכם? חביבי, באותו גרזן שהונף על אבי. אז לספר לו שאפשר לסמוך עלייך בכל מקרה? ספר לו שלא אכפת לי למות, ובלבד שלפני כן אשסע את גרונה. הלוואי שאורסטס היה כאן לשמוע אותך. אילו הייתי רואה אותו עכשיו, בטח לא הייתי מזהה אותו. ברור, הרי הפרידו ביניכם לילדותכם. דווקא יש מישהו שכן היה מכיר אותו. את מתכוונת לזה שהציל את חייו? בדיוק. לאותו עבד שגידל את אבינו. ספרי נא, קברו את אביך בכבוד הראוי? איזה כבוד. גופו שוכב בדיוק היכן שנפל, בשדה. לא, לא. איתך הסליחה, גברתי, אך עוול שכזה פוגע גם במי שאינו מעורב אישית. הרי ההזדמנות עם הזולת היא תוצאה של תבונה מפותחת, תכונה שחסרה לערלי לב, מרבה דעת, מרבה מכאוב. עכשיו ספרי הכל על אביך ועל עצמך. אני יודע שזה לא קל, אבל רק כך אוכל לתת לאחיך דין וחשבון אמין. אספר לך הכל, על כל העוול שנעשה לאבי ולי. ואתה ידידי, תדווח לאורסטס אחי, מילה במילה את חרפתי ויגוני. ראשית אספר לו איך אני נראית, מוזנחת ועלובה. וכיצד במקום בארמון מלכותי, אני חיה בדיר בהמות עם איש כפרי. כיצד אני נאלצת לשבת שעות ליד הנול, להרוג לעצמי בדים ולתפור לי בגד שיחסה את גופי הדואב. ספר לו שאינני חוגגת חגים ולא רוקדת עם כולם. לבטולות הרי אסור לבלות עם נשים נשואות. אני נזכרת בקסטור. שעד מעשרו, על פי צו האלים, היה מאורס לי, וכל מחשבה עליו פוצעת את ליבי. ובינתיים, אמי יושבת, מוקפת, בשלל טרויה, ולרשותה בנות טרויה, שבויותיו של אבי, לבושות בשמלות רכוסות בכפתורי זהב, ניצבות הן חרש ליד כס המלכות, שעדיין מוכתם בדם קרוש. באותה שעה ממש רוכב הרוצח, הלוך ושוב, במרכבת אבי, מניף בידו הטמאה את אותו השרביט שאחז אגממנון הגדול בהובילו את הלס למלחמה. יין עדיין לא ננסח על קברו, וזר עלי הדס טרם הונח, עירום מושפל, נטול איתורי קודש, מוטל ושם. ובשעת גילופין, המלך החדש רוקד, כך אומרים, על הקבר, זורק חלוקי אבן על מצב אבי, יורה מילים לדורבנות, היה בנך אורסטס, הלא מן הראוי שידאג לשמור על קבר אביו. ואלבונו נשאר כמו שהוא. אורסטס נעלם, לא בא. אז אנא ידידי, מסור לו את שאמרתי, ולא רק בשמי, דיברתי בשם כולם. ידיי, לשוני, ליבי המיוסר, ראשי המגולח, ומעל לכל אביו, אגממנון עצמו, מלך לוחם שהנחית מכת מוות על עם שלם. אורסטס צעיר עדיין, אביו היה ענק. אז מה זה בשבילו חיסול אדם בודד? תשמעו, זה המלט. זה המלט. נכון. נכון, לא חשוב. כן, נכון. נכון.
אוקיי, טוב, אז... תראיני בעלך. עכשיו, עכשיו, את תהיי פה, את תהיי פה נערה, בהמשך, נערה אחת. את יכולה להיות גם נערה שנייה. אוקיי, את נערות. אלקטרה, הנה בעלך, נראה שעזב הכל ובא הביתה. אוהו, מי אלה? מה הם עושים פה ליד ביתי? מה יש לחפש בכפר הזה? אליי באו? הלו אשתי, מה קורה? עומדים בחוץ ומפטפטים עם חבר'ה צעירים? אל יחשוד בעלי יקירי, מיד אסביר, תשמע משהו. שני אלה הביאו לי בשורה מאורסטס. אני? כן, היית חד לומר. סליחה. סילחו לי על סגנונו. סילחו לו על סגנונו המחוספס. אז מה, יש חדש? אורסטס חי? ככה אומרים, וכך אני רוצה להאמין. הוא יודע על העוול שנעשה לאביס ולך? אולי כן, אולי לא. נא ונד כמוהו, מה הוא יודע? ומה מספרים עליו? הוא שלח אותם לסקר את שיממון חיי. את מה שלא ראו בעיניהם, ודאי סיפרת להם את. עכשיו הם יודעים, סיפרתי הכל. אז למה הדלת עדיין סגורה? יכולת כבר להכניס אותם הביתה. אנא, כנסו מכובדיי. הכנסו הזה מוצא חן בעיניי. מביאי בשורות כאלה ראויים להתכבד כמו שצריך. כל מה ששלנו, שלכם הוא, תרגישו בבית. הכניסו את החבילות. יאללה, תכניסו כבר. הרי אתם ידידים ובאתם ידיד. אמנם אני ומרוד אנוכי, אך לא קמצן. סליחה גברת, תגידי, זה האיש שנאמנותו לך עשתה מנישואייך נישואי סרק כדי להגן על כבודו של אורסטס? כאן מכנים אותו בעלה של אלקטרה המסכנה. עד כדי כך, לדעתי לשפוט אדם על פי מראהו. קורה שטבע ומקום הופכים צדק ופשע על ראשיהם. ראיתי בימי חיי אדם עציל שהוליד בן כלומניק, בן חסר תועלת. כן, כן, ובנים טובים וישרים שיצאו מחלצי פושעים. ראיתי גם נפשות מצומקות בארמונות קדושים כל טוב, ולב רחב לבוש קרעים. כיצד יודעים אם כן מי הוא הטוב ומי הרע? על פי האוצרות שיש לו או על פי מה שאין לו? הרי דלות היא מחלה, ועוני הוא אבי הפשע. אולי בכלל צריך היה לבחון אדם על פי התנהגותו בקרב. אבל כשאינך מבוצה בחניתו של האויב, לך תדע מי פה גיבור ומי פחדן. המסקנה צריך לקבל אדם כמו שהוא ואין כלבים. אישך למשל אינו מפרנסי קהילת ארגוס ולא בא מבית מיוחס, סך הכל איש פשוט, אך אצילי. לכן אתם, הדעתנים המיופייפים, טועים. הגיע הזמן לנטוש דעות קדומות. צריך לשפוט אדם על פי החברים שיש לו ועל פי נועם הליכותיו. אני צודק או לא? לכל פנים, היות ולשנינו, לי ולנסיך שאני גאה לייצגו, מגיע להתכבד. נשמח להיענות להזמנה. בוא, אוי, הלוואי היה זה אחי חשב אתה לנכסיו שיכניס אותי לביתו החוגג. איזה רגע אדיר, אלקטרה. מרוב התרגשות שטף אותי גל חום. סוף סוף נפנה, מה שמטוב קורה. זה אידיוט, הרי ביתך ריק, אין בו דבר. איך אפשר להכניס אלינו אורחים מכובדים כאלה? מה פתאום הזמנת אותם? למה לא? אציל אמיתי ירגיש בנוח בבקתה כפרית, בדיוק כמו בכל מקום אחר. עשה לי טובה, זכור מאיפה אתה בא, נו די. אבל חשוב שתחפש מיד את המורה ההוא, זה ששרת פעם בארמון אבי. מאז גירושו מארגוס הוא חי כרועי עיזים בהרים בגבול ספרטה. אמור לו שיש אצלנו אורחים ועליו להביא בדחיפות מצרכי מזון כדי שאוכל לבשל להם. ודאי אשמח לשמוע שאחי חי, הוא יישא ברכה לאלים. ברור שאין לצפות לתגובה כלשהי מצד אמי, כאילו תביא היא איזו בשורה תשורה מבית אבא.
בכלל, מוטב שלא תשמע המנובלת שאורסטס חי. טוב, אם זה רצונך, אגש לאותו מורה זקן והודיע לו, ואת, ייכנסי בינתיים למטבח והתחילי לבשל. הרי כל אישה, כשאין ברירה, יודעת להכין מכלום ארוחת מלאכה. וכשהיד אינה משגת והאדם מלא תסכול, אני אומר, מהו בכלל כסף? נכון שזה עוזר שבאים אורחים. רגע, תוכל לדעת. וגם מאפשר קניית תרופות לאנשים חולים שלא נדע. אך באשר לכל היתר, ארוחה אחת ליום לא צריך יותר. קיבת עשיר וקיבת עני חד הן. סליחה, גברתי הצעירה, היכן היא? היכן אלקטרה והנסיכה שאת אביה גם הם לא גידלתי? אוי, הדרך לכאן תלולה מדי בשביל זקן כמוני. נו, מה לעשות? חובה היא חובה. לכן עליי לסחוב את עצמי הנה עם גבי השבור, על ברכיים כושלות, לבקשתה. או-הו, הנה היא באה, בכבודה ובעצמה. ראי ביתי, בשבילך תלה בן יומו, תרי, לקחתי אותו הבוקר מאימו. והנה היא לך פרחים, גבינה, וכאן טיפה נושמת וריחנית ועינות של... סליחה, זה לא, העיקר זה בסוגריים. הוראת בימויים דינה והנה לך פרחים, גבינה טיפה נושנה וריחנית מיינו של דיוניסוס נכון שזה מעט, אך אם תמהלי ספל אחד ממשקי האלים הזה בתוך קד השיכר המדולל שלה תראי מה זה עשית את הכל אפשר לקחת לאורחים היי, עיניי דומעות. אנגב אותם בחנפי מעילי המעופת. על מה הדמעות, יש זקן? לא ייתכן שמצבי העגום ומגינת ליבי יעוררו אצלך עוד זיכרונות קשים. או שמא חווה לך על אורסטס שבנכר? או אולי מבכה אתה את מות אבי שאותו גידלת? אם כי לא אתה ואף לא אדם אחר, יצא נזכר מזה. נכון, ממסירותי קצרתי רק קדחת, אך בדרכי הנה פגע בי חיזיון קשה מנשוא. בעוברי ליד קברו קראתי ברך והזלתי דמעה, פתחתי את נוד היין הזה ונסחתי מעט ממנו למניחה. גם זר ענפי הדס הנחתי על הקבר, ושם על המזבח, מה רואות עיניי? עז שחורה, שזה אתה נשחטה, בשרה עוד לך, ולידה טלטל משער אדם. תמרתי, מי ביקר כאן? מי היה מעז? אחד מנתיני ארגוס? ודאי שלא. אז אולי היה זה אחיך, שבא בסתר להשתתח על הקבר השומר, קבר אביך. קשי לשם את, הצמיד ישער הושך לאותו טלטל, ואים תואמים הגוונים, נוטים בני אותו האב לשאת תווים גדולים, זה לפני ה-DNA. תבייש לך. מה? שאורסטס אחי האמיץ יבוא בחשאי? שהוא יחשוש מאגיסטוס? ובכלל, כיצד ידמה שיער בן חי אצילי שהתחשל באומנות הקרב לשערה של נערה שהתעדן מרוב סירוק? זה מכוחך. וחוץ מזה, לאנשים רבים ללא קשר משפחתי, יש ממש אותו שיער. אם כן, ביתי, אנא, גשי בכל זאת, והשבי את תביעות הנעל במקום, עם תביעת נעלך. בדקי אם תואמות הן בצורה ובגודל. שנייה, אני עוצרת פה. אז היכן האורחים שלך, ביתי? אני מוכרח לפגוש אותם ולשאול אותם על אחיך. בבקשה. מנסים להרשים. אולי הם מעמידים פנים. סליחה, אני רוצה רק להגיד שהם לבושים עם פפיון ופרק כזה, כי הם הוזמנו לארוחת ערב. אז הכל בלבוש מודרני. הכל, כן. כן, אז הוא ככה אומר, הם רוצים להרשים. מנסים להרשים. אולי הם מעמידים פנים. אצילים אמיתיים היו צנועים יותר בלבושם.
אבל אולי בכל זאת. שלום עליכם נכבדי. עליך השלום שם הזקן. מי זה המקומת הזה? האיש הזה, לידיעתך, שרת פעם את אבינו כשאבא היה קטן. מה? זהו האיש שהבריח את אחיך מהארמון? הוא ולא אחר. אם אורסטס חי היום, הרי זה בזכותו. ככה עיני השם. אבל למה הוא נוטש בי את עיניו? כאילו היה מוכן דיוקן על גב מטבע כסף שאתה הוטבע. שאלה טובה. אתה חברו של אורסטס, לא? אולי אתה, אולי הוא שמח לראות לך? טוב, אז אורסטס חבר שלי, אבל למה הזקן עשה סביבי רומדני? אני יודע. ביתי, הנסיכה אלקטרה, התפללי לריבוני העולמים. למה התפלל? למלוא השמיים והארץ? התפללי לתפוס ולחבק את התגלית שהאלים הציבו לפניו. בסדר. אלינו שבשמיים. רגע, למה אתה מתכוון? הסתכלי בבחור הזה, ביתי, הסתכלי. אין לך בעולם אדם שאוהב אותך יותר ממנו. עליך אני מסתכלת, לראות אם השתגעת. אני השתגעתי? ודווקא כשלנגד עיניי אני רואה את אחיך? אחי? זה לא יכול להיות. את מסתכלת בבנו של אגממנון, אורסטס. נעים מאוד. יש איזה סימן עיקר שיוכיח את דבריך? הנה, הצלקת במצחו. מנפילה בילדותו, כשדלקתם את והוא אחרי אייל. צלקת? באמת? יש פה צלקת. אז למה מחכה? איפה החיבוקים? כן, מיד. השתכנעתי. אוי, אחי. ואני חשבתי שלעולם לא תגיע. סוף סוף אני יכולה לחבק אותך. סוף סוף את בזרועותיי. כבר התייאשתי. גם אני. אתה באמת אורסטס? הנני, בן בריתך בכל רמח איבריי, ואם רק ייפול לידי הטרף שבאתי לצוד. ועוד איך ייפול? אם לא יביס הצדק את הרשע, מי יאמין עוד באלים? אוקיי, אז זה... תשמע, אתם ממש טובים. זה ממש יופי. כישרונות. ממש. די, אחותי. כל החיבוקים האלה הם תענוג יקר, שישמור בלבי לימים טובים יותר. עכשיו ספר לי, איש זקן. באמת, מזל שהזדמנת לכאן. ראי, אדוני, באתי למקום ברוצח אבי, גם באימי, בת זבו. שניהם תאבי דם. מה הלאה? מה צריך לעשות? היש לי בארגוס חברים, או שמה אפול שם על הפנים? אולי יהיה זה יום בסל ולא יום אסל, כמו בחיים? עם מי להתקשר? האם אבוא בלילה או באור יום? מאיזו דרך את אמת עם אויביי? הבט בני, אתה גולה. אין לך שם איש. אין לך שם. אין לך שם איש. לא כדאי לאמר על כך שמישהו יהיה נאמן לך. בעיני חבריך אתה עקור, אתה כלום. איש לא מאמין בך. לא? שמע, רק כוח הזרוע ומזל גדול יחזירו אותך לארגוס, לארמון. זוהי מטרתי המוצהרת, אבל איך הגיע לשם, אם בכלל? הרוג את אגיסטוס ואת אמך. ברור, לשם כך הגענו. הכל טוב ויפה, אבל איך יעשה המעשה? קודם כל, אין טעם לחדור מבעד לחומות. לאגיסטוס יש בוודאי שומרי ראש בכל פינה, לא כן? נכון מאוד. הוא פוחד ממך פחד מוות. לא ישן בלילות. אז מה אתה מציע? טוב, תשמע בחור, יש לי רעיון. בסדר, אז שיהיה לפחות רעיון טוב, שאוכל להבין אותו. אתה יודע מה? בדרכי הנה ראיתי את אגיסטוס. נהדר, איפה? לא רחוק, במראה, עם הסוסים שלו. מה הוא עשה שם?
אולי בזה נסגור עניין. אכן מסיבה למי... אכין. מה הוא עושה שם? הכין מסיבה לנימפות. אני חשבתי שהוא נותן לו עצה. הכין מסיבה לנימפות. או ככה על כל פנים זה נראה. כולל תפילות הודיה ללידות, או נהדרים ללידות שבדרך. הכל היה מוכן להקרבת קורבן. זה כל מה שאני יודע. היו שם אנשים או רק עבדים? היה איתו קומץ משרתים מהארמון. לא ארגוסאים. יש ביניהם, לדעתך, מישהו שעלול להכיר אותי? העבדים? נו באמת. הם מעולם לא ראו אותך. ונניח שאני גומר אותו, הם יעברו אחר כך לצידי? כידוע לך, עבדים משרתים מצליחנים. דווקא מתאים לך. וכיצד בדיוק אוכל להתקרב אליו? אין בעיה. תעמוד במקום שהוא יראה אותך. שבו הוא יראה אותך. אתה רוצה להגיד שהוא נמצא כאן בסביבה? נו, מה אמרתי? יראה אותך וישר אזמין אותך אליו לחגיגה. בעזרת האל הוא יגלה לי אורח לא כל כך רצוי. מרגע זה לא תהיה לך ברירה אלא לאלתר. אין בעיה. ואחד לאמא שלי בינתיים? עדיין בארטוס. מתכוננת להצטרף לבעלה לקראת האירוע. למה לא יצא יחד איתו? נו, למה? היא חוששת מלחשושים מאחורי גבה, אז בינתיים נשארה בבית. הגיוני לוודאי, היא כנראה יודעת מה חושבים עליה. אלא מה? היא שנועה עליהם כנושאת כללה. אז מה, שירות שנים יחד? את החיסול של אימא תשאירו לי. בסדר, רק שהמזל ישחק לידיי. והדוד הזקן הזה יסייע לכל אחד מאיתנו במשימתו. ברצון. ומה בעניין חיסול קליטמנסטרה? אז ככה, לך בשר לה שנולד לי ילד, בן. נולד עכשיו עכשיו או מזמן? לפני נגיד 10 ימים, כאילו אני עדיין בימי ההיטהרות. וכיצד זה אמור להביא את ימי חיימתה? סמוך עליי. היא רק תשמע את הבשורה ותבוא כמו טיל. באמת? את חושבת שאכפת לה ממך בכלל? בטח. היא תבוא לילל על מוצאו האומלל של התינוק שלי. אולי, אבל לעניין, איך? מרגע שרק תניח כאן את כף רגלה, הלך עליה הימור. ונגיד, נגיד שהיא באה ממש אל דלת ביתך? ומכאן קצרה הדרך למותה, לא? אם רק אזכה לראות את זה, אוכל למות בלב שקט. אבל קודם כל, הווה את אחי לאגיסטוס. כן, ברור, לטקס הקורבן. ואז גש לאמי ומסור לה את בשורתי. מילה במילה, ממש כאילו את בעצמך מספרת לה. ואתה, אורסטס, לעבודה. אתה תקיז דם ראשון. אני מוכן, רק שיחברו אותי לשם. אין בעיה, אני לשירותך. זאוס מביס אויביו של אבי וחובש אויביי. רחם עלינו, אב הרחמים. רחם עליהם, שלך הם בדם ובגזע. הרה מלכת העל, לך מועלים זבחי מיקנה. אם נכונות תפילותינו, הבו לנו ניצחון. או, ברך אותם בתגמול הולם על מות אביהם. אבי, שפשע מרושע, שלח אותו שאולה. אותך שאולה. אותך. אותך. אבי, שפשע מרושע, מרושע, שלח אותך שאולה. גיא, אם כל חי, אלייך סופקות כפיי בתחינה. אנא ממך, חוסי על שני ילדים יקרים אלה. אבי את כל צבאות חלליך להילחם למענך. אבי את כל אמיצי הלבב, שותפייך לניצחונך על טרויה. אבי את כל שונאיהם של ערלי הלב והמתאבים תמאי כפיים. אבי, שכה הושפלת בידי מי, התשמע קולי? שמע. הגיע הזמן לזוז. אז הנה סיסמתי. מוות לאגיסטוס. ואם תיפול במאבק אחי, סמוך עליי שלא אוסיף יותר לחיות. באותו רגע אסיים את חיי, אין עץ פגיון בליבי. הבנתי. תהיה גבר, חזק ואמץ.
בנות, אתה תפקידכן ברור. לזרוע כמשואה בשוך הקרב. להריע בכל על החיים ועל המוות. אני אעמוד בצד, חרבי שלופה. אם יגברו עליי, לא יסבעו שונאי מנקמתם בבשרי החי. בנות, שמעתם? או שזו רק אני? נשמעה זעקה כרעש העולה ממעמקי האדמה. פה השמעתם? השערה עולה, מבשרת רעות. אלקטרה, בואי מהר, צאי. מה? מה קרה? התחיל הקטל? אז איפה אנחנו עומדות? גם אני שמעתי, מרחוק, אבל שמעתי. כל הצעקות בא הרחק מכאן. צעקות... היה זה קול ארגוסי, גניחה. האם זה היה אחי? קשה לדעת, יש שם המולה. אז זהו, זה הסוף. נותרה לי רק הפרק. אין לבזבז זמן. לא, חכי, לפחות את שנדע את הנורא מכל. אני לא יכולה. זה הסוף. אחרת, כבר היו חדשות. חכי, חכי, זה עוד יגיע. לא בכל יום רוצחים מלך. ניצחון, בנות מכלי. ניצחון. רגע, אני רוצה להחליף אותך. יופי. אני לא רוצה, אולי אני אשלח, שאני אקרא משהו? למה לא? בוודאי. יש לי מבטא, אבל אני פורנר. לא חשוב. אבל השליח... בתור שליח. השליח מצאת. השליח מצאת. לא חשבת לזה, אבל יש לו אחד המונולוגים הכי טובים בכל המחזה. זה עוד מעט שהוא מתאר, הוא מתאר איך הם מחסלים. את אגיסטוס, וזה אולי אני לא יכולה לעשות. אז אולי אני אעשה את זה. מישהו יכול באמצע להחליף אותי אם זה בלתי נסבל. כן. לכי בחוכך זה. ניצחון בנות מקנה, ניצחון! בשורה לכן, הנאמנות, אורסטס הגיבור ניצח. אגיסטוס המלובל חוסל. השבח לאל. ומי אתה? למה שונים לך? הרי את מכירה אותי, אני המשרת של אחיך. אוי, סליחה, אימת הרגע עברה את עיניי. נו, ודאי שאני מכירה אותך. אז ספר לי שוב, המנוול הזה שאת אבי רצח, החלאה הזאת באמת חוסל? מת, מת, בשורות טובות מהמים כי טוב. או אלים, אוי צדק רואה כל. סוף סוף הגעת אלינו, אנא פרט לי בטובך צעד צעד, כיצד התנהלה הפעולה, כיצד חיסל אחי את בן טייסטס הגדול, אני חייבת לדעת הכל. אם כן, אך יצאנו מביתך, ישר עלינו על הדרך, רחבה מספיק לשתי מרכבות גדולות, המשכנו הלאה. עד לבוסתנו רבוי המים של אגיסטוס. שם עסק המלך בתלישת עלי הדס, שנועדו לקליאת זר לראשו. בראותו אותנו קרא, ברוכים הבאים, מי אתם? מאיזה ארץ אתם? ואורסטס אמר, מתסריה אנחנו, ופנינו לאלפיוס, אני ידעתי שיהיה לי. שם נקריב קורבן לזה, אז עכשיו אני מעבירה את התפקיד ליעל, לא, אני לא רוצה לא לך. תעשי את זה אחר כך, הבן מצלם אותך, בנפרד שאת קוראת את ה... אני לא רוצה לקרוא. אוקיי. יעל, בבקשה. אז ישארי, כבר כאן אמר אגיסטוס, תהיו אורחים שלי, פר בן מכר אני שוחט היום לכבוד הנמפות, ואתם, אנה ישתפו איתנו בזבח. אל דאגה, מחר תשכימו קום, ובשעה טובה בעזרת האל תגיעו לידכם. היכנסו. במילים אלו הוביל אותנו בידו. איני מוכן לשמוע סירוב. היי, אתם, קרא למשוטרים. הביאו מים לרחצה וסדרו לאורחים מקום בקרבת המזבח, ליד כיור הקודש. אורסטס ענה, תודה, אך זה עתה טבלנו במקווה מי תורה. ובאשר להזמנה, אם רשאים זרים לבוא לחג הקורבן של בני ארגוס, נשמח להשתתף איתכם בטקס. וכך מסגר. שומרי ראשו של המלך הניחו בקרבות אבותיהם, ופנו מיד לענייניהם.
חלקם נשאו סמלים, אחרים הביאו קערות לדם הקורבן, היו כאלה שהדליקו אש ושפטו את הקלחות על גחלים, והחצר כולה המתה מעשייה. אז לקח אהבה של אמך, אמך או אמך, הוא מדבר אל אלקטרה, נכון? אז לקח מאהבה של אמך מעט שעורה, השליך אותה לאש וכך פרח. נימפות, שוכנות סלעים אלה, אנא, הניר כולי ולאשתי לחגוג ביחד עוד שנים רבות. תנו לנו להקריב עולות בשמחה כמו היום, שימחצו הקמים נגדי ברשעותם. וכך התכוון כמובן אלייך ואל אחיך, ואדוני באותו רגע מלמל מנגד תפילה חמישית, שתחזור לו הבעלות על בית אבי. מהסל שלח לספוס, פער ישר, ישר, וקיצץ טלטל אחד מראש פר. ביד ימינו הניחו על הלהבה הקדושה, וכשהמשרתים הרימו את הקורבן לגובה הכתף, שיסף את גרונו. ואז פנה המלך לאורסטס, וכה אמר, אומרים שבני תסליה אשפים בשני תחומים, ביטור בשרו של שור שחוט ואילוף סוסים פראיים. הרי לך סכין, אחי, עכשיו נראה אם יש דברים בגו. עכשיו אני אספר קצת. זה פשוט היה גדול מיני. הייתה זאת סכין מעולה. אורסטס תפס אותה בידו, פשט את פלבתו הרכוסה, קרא לפילדס לעזרה, ודחף את עבדים לאחור, ואז אחז ברגל הפר, וביאף חשף את לובן הבשר. בתוך שנייה, מהר מרץ בדקלטלון, פשט אורסטס את האור כולו, ופנה להוציא את הקרביים. כשניגש לבחון את החלקים הפנימיים, נבעת אגיסטוס לגלות שחסרה אונה של הכבד, ואורך הקיבה וכיס מרה אינם מבשרים טובות למביטים בהם. בני המלך קדרו, וכששאלו אורסטס מה קרה ענה, חושש אני ידידי מקשר שיבוא מבחוץ. בנו של אגממנון, יותר מכל אדם בעולם, הוא-הוא האויב המסכן אותי בעת קטר מלכותי. אורסטס אז תמה, מה? אתה מלכה של מדינה גדולה? פוחד ממזימותיו של גדולה מסכן? אבל ברשותך, במקום הפיגיון הקטן הזה, אני זקוק כרגע לגרזן. אין כדי לוותר את עצם החזה, אחר כך ניגש כולנו למשתה. מיד הביאו לו גרזן והוא חתך את החלקים הפנימיים, לקח בינתיים אגיסטוס להפרדה ולבדיקה, גבו רקום. אורסטס התרומם על בעונותיו, ובגרזן היכה בפיקת עורפו, ריסק לו את עמוד השדרה. כל צורתו מראש ועד כף רגל הזדעזע בפרפורי גזיסה, שומרי ראשו ובחצר רצו, תפסו חרבותיהם חטיבה שלמה מול שניים, אך השניים עמדו איתן. אורסטס קרא בקול, לא אני האויב, חבריי, לא של ארגוס ולא שלכם. האיש הזה במו ידיו רצח את אבי. אתה קיבל את המגיע לו, אני אורסטס. פעם שירתתם את אבי, תתרגו אותי. מיד נצרו נשגם. זקן אחד המשרת זמן רב בבית המלוכה הכיר אותו. והנה כל האנשים מריעים לו בשמחה, עוטפים אותו בזרי פרחים. וכעת הוא בא לכאן, לא כדי להציג בפנייך את ראשה של גורגונה, כי אם את ראש אויביך אורגיסטוס, זולק חובו הנוראי בדם, נפש תחת נפש. אתם, קחו את הפיגול הזה, סלקו אותו. נו, קחו אותו כבר, שאימי לא תראה אותו לפני שנחתוך את גרונה. המתיני. יש עוד איזה דבר ש... מה זה? כוח חמוש ממיקנה? לא, זו אימי.
טוב מאוד. הנה, ישר לתוך המלכודת שלי. תראו, תראו איזה הופעה, מרכבה, משרתים ואיזה לבוש. אוי, מה נעשה? מה, נהרוג את אמא? מה קרה לך? מה, נהיית לי רחוכי פתאום? רק מלראות אותה? היא גילה אותי, היא ילדה אותי, איך הרגו אותה? איך? כמו שהיא הרגה את אבינו. פבוס, נבואתך אכזרית וכואבת, נבואה עיוורת. אז מי בכלל יכול לראות שהאל אפולו בכבודו ובעצמו עיוור? זה פשע להרוג את אמא שלי. ואת אמרת שאני חייב לעשות זאת. אתה נוקם את דם אביך. אז איזו רעה יכולה לבוא אליך? נקמת דמו אמנם מטהרת אותי, אבל להרוג אותה? להרוג את אמא? זה יהיה הסוף שלי. ואם לא תנקום את דמו, הרי אתה בז לאלים. ואם להרוג את אמא, האם לא יענש על כך? הוא ירדוף אחריך אם לא תנקום את דמו. איזה שד שהופיע בדמות אליל ציבה עליי. שד? עם כתר על הראש? יושב על כיסא כבוד? שטויות. אני לא מאמין שמה שאמר לי האל נכון. שמע, אל תשתפן לי עכשיו. אתה הולך למכות באותה תרמית שלה עצמה, כאשר בעזרת הגיסטוס הקטע את בעלה. אז אני נכנס צעד צעד. וחרדתי הולכת וגדלה, והמעשה העומד בפניי מבעית אותי שבעתיים. אבל כשמדובר בצו עליון, מה אוכל לעשות? שום דבר. אפילו השמיים לא יביאו לי מזור. בת טינדריאוס בכבודה, מלכת ארץ ארגוס המהוללת. אחות לשני אחים אבירים, בני זאוס הבן כוכביים, השוכנים בזוהר הקיים. מצילי בני האדם המפרפרים בסערות ים. ברוך בואך. את. זהו, כן, אוקיי, תמשיכי. את, עם כל מה שיש לך, הזוהר, האוצרות, ממון, סגסוג, את בשבילנו סמל, מוכרים את שמך. מה זה מוכרים? את בשבילנו אלה בהתהוות. כמה יחלנו ליום הזה. אם בואך עד הלום, הכל יסתדר על הצד הטוב. ברוך בואך, כל מלכותך. נו, תרדו. עכשיו קחו את ידי, שפחות טרויאניות, ועזרו לי לרדת. מקדשנו ממש מתפוצצים מרוב אוצרותיה של טרויה. גם היפהפיות האלה הן שלי. הנחמה פורטה על הילדה שנלקחה ממני. ובכל זאת אין קישוט נאה להרמוני. למה לי לא מגיעה הזכות הזאת לקחת את ידך המלכותית? גם אני שפחה, לא? האם לא גורשתי מבית אבי? לא נשלחתי לחיי אומללות? שבית אותי בחרב, עקרת אותי מביתי. לא הייתי אני כמוהן? שבויה בארמון נכבש? בדיוק אותו דבר, נערה בלי אבא. אבא שלך, שתדעי לך, הוא זה שאחראי לכל מה שקרה, בגלל בוגדנותו דווקא במי שהייתה ראויה לאהבתו. שמעי, אני יודעת שלפעמים לשוני גסה, ואת יודעת למה? כי פה רואים בי מרושב. נכון, לא נחמד מצידי להתמרמר ולהעלים בלי סוף, אבל מי ששופט אותי, אל נשכח את העובדות. אחר כך יחליט אם לשנוא אותי או לא, ואם אין לשנאה זו בסיס מוצק, שיניחו לי. כשהתחתנתי עם אביך, לא ציפיתי שאחיך, שאחיה לראות את הרג ילדיי. הוא לקח את הילדה שלי לאוליס, היכן שאוניות הצי שלא עגנו, פשוט פיתה אותה לצאת איתו לשם בסיפורים בדויים על אכילס. החזיק אותה גבוה מעל המזבח, ואז חתך אביה את גרונה איפיגניה שלי. מילא, אילו עשה זאת כאמצעי אחרון כדי להציל את הממלכה או להנציח את ביתו, או אילו הקריב את חיי אחד מילדיו למען היתר, אז אפשר היה אולי לסלוח לו, אבל לא.
הלנה הייתה זו סתם זונת צמרת. הלנה הייתה סתם זונת צמרת. בעלה היה עובד עיצות כיצד לרסן את המפקרת. וזאת נפתה להגמנו נילה סבירה להרגת ביתי. ובכל זאת, כמה שהמעשה היה נורא, לא הייתי כה חריפה בנקמתי. את בעלי לא הייתי ממש הורגת. אבל מה עושה המנובל? מביא איתו הבית הנביאה מטורפת. מנחית עליי אישה שנייה, שותפה לדירה, שתי נשים לשימושו, תחת גג אחד. ניחה. אחד, לא? כן. כן, אז קראתי לך. ניחה, הנשים הן החלשות. הנשים הן חלשות. אולם, כאשר הבעל ביד אוזו, הולך לראות בשדות זרים, הוא בז לבת זוגו החוקית. היא כמובן תחזיר לו באותו מטבע, תיקח לה מישהו מהצד. ואז מופנה אור הביקורת אלינו, הנשים. הבעלים הם האשמים, אך מי מבקר אותם? נגיד שהיה זה דווקא מנלאוס שנכתב, אז מה, הייתי צריכה אני להרוג את בני אורסטס כדי להחזיר הביתה את אותו מנלאוס, בעלה של אחותי? ואביך, האם היה שלם עם העניין? לא. כמו כלום היה הורג אותי לו פגעתי בבנו. אבי חרג את ביתי, איפיגניה. אז למה שלא ימות גם הוא? כן, הרגתי אותו. נקטתי באמצעי היחיד שעמד לרשותי. פניתי ליריביו לעזרה. מה עוד יכולתי לעשות? איש מבין חבריו של אביך לא היה עוזר לי לחסלו. אז אם יש לך נענות נגדי, דברי עכשיו. הוכיחי שהריגת אביך לא הייתה מוצדקת. הכל נכון, מאוד מעלתך, צודקת, אבל ברשותך, בצדק שלך יש בכל זאת איזה פגם. הרי חובת האישה לדבוק תמיד בבעלה. היוצאות מכלל זה חורגות מכוח השיפוט שלי. אמא, זכרי מה שאמרתי עכשיו, שאגיד מה שאני רוצה, בלי פחד. זה מה שאמרתי, ולזה התכוונתי. התקשיבי לי, ואחר כך תבקרי אותי? חלילה, הגידי מה שיש לך להגיד. בסדר, אומר את דברי, נתחיל מזה. אם הלוואי שליבך היה טהור יותר, בצדק היללו אותך ואת הלנה אחותך על יופיכן האגדי, אך למרבה הצער, אחיות אתן לא רק בגוף, אלא גם בנפש, שתיכן מיוחמות ללא תקנה. אחיכן, קסטור, היה מסמיק לנוכח התנהגותכן. ואם מדובר באונס הלנה, הרי היא הלכה שבי אחרי אונסה. ואת הרקת את היפה והאצילי בבני הלס. והמטלה שלך נקמת דם ביתך. יהיו אולי כאלה שיאמינו לך, אבל אני מכירה אותך מקרוב. עוד לפני שהוחלט על הקרבת ביתך, כשהגממנון בקושי נעלם מטווח הראייה, עמדת אל מול הראי והסתרקת. אישה שבהיעדר בעלה משקיעה את כל כולה בטיפוח היופי. ברור שתקנה לעצמה שם רע. לשמה היא צריכה להיראות? להראות את פניה היפות בחוץ, אם לא מחפשת היא הרפתקת אהבים סמויה. רק את, על פי הידוע לי, רק את מכל נשות יוון, חגגת כאשר נחלת טרויה, ניצחון באיזה קרב. וכשלא צלחה, נפלה עלייך מרה שחורה. וכל כך למה? כי לא רצית שהגממנון יחזור משם. הייתה לך כל סיבה שבעולם להיות לו אישה נאמנה. הרי אילן היוחסין שלו לא נפל כהוא זה מייחוסו של אגיסטוס. אבי היה גיבור שהלס בחרה בו לעמוד בראש צבאה. מה גם שבזכות הבושה הזו שאלנה אחותך המיתה עלייך, קיבלת הזדמנות פז להיות צדיקה. לביזיון יש יכולת מופלאה להבליט התנהגות יפה. וחוץ מזה, אם אכן הרג אבי את ביתך לטענתך, במה פגענו בך אנחנו, אחי ואני,
למה אחרי שרצחת את בעלך, למה למשל לא מסרת לנו את בית אבינו? במקום זה לקחת למוהר את כל מה שכלל לא היה לך זכות לקחת, וכך קנית לך בעל. אין זה אגיסטוס שהוגלה על פשעיו של אורסטס, או שהוא מת על פשעי, למרות שהוא מעניש אותי יום יום במוות בחיים, מוות אכזרי יותר מזה של אחותי. ואם תורת הצדק הינה אדם תחת דם, אז אין לנו, לי ולאחי אורסטס, כל ברירה, אלא גם אותך, להרוג כדי לנקום את דם אבינו. אם הריגה אחת צודקת, הרי הריגה שנייה צודקת באותה מידה. תמיד הייתה לך נטייה ביתי לאהוב את אבא. בסדר, זה טבעי. יש ילדים הקרובים יותר לאבא, ואחרים לאמא. אני סולחת לך. אמת, אינני מתגאה במה שעשיתי. כעס עיוור דחף אותי לנקמה קיצונית. כה קשה לי עם זה עכשיו. מאוחר מדי לחרטה שלך. אי אפשר להתחרט על מעשה שאין ממנו חזרה. אמנם אבא כבר איננו, אך הבן שלך, אורסטס, חי וקיים, גולה מארץ מולדתו. מדוע אינך מחזירה אותו הביתה? מדוע? כי אני פוחדת פחד מוות. לא עליו, אלא עליי. אומרים שדמו רותח על מות אביו. ולמה את עדיין נותנת לאגיסטוס לרדוף אותי? את הרי מכירה את מסגור החם. גם לך לא חסר. לי יש סיבה טובה. אבל אני מוכנה לצורך העניין להניח את כעסי בצד. יפה. ואז תראי, הוא כבר לא יזיק לך. אבל הוא חי בביתי, מתנפח מחשיבות עצמית. הנה שוב את עושה את זה, תמיד מציתה מחדש גחלים רדומות. אז אשתוק. אבל אני עדיין, אבל אני כל כך פוחדת ממנו, כל כך פוחדת. בואי נחליף נושא. הגידי ילדתי, למה קראת לי לכאן דווקא עכשיו? סיפרו לך שילדתי? לא? כן, שמעתי. אבל איך את נראית? כל כך מוזנחת ומלוכלכת, הרי הלידה הבנתי הייתה מזמן. תראי, יש לי בקשה. אולי את מוכנה להעלות את הקורבן שמקריבים ביום העשירי ללידת הבן, ללידת בן? זוהי לידתי הראשונה ואין לי מושג בעניינים כאלה. מצווה זו מבצעת בדרך כלל המיילדת. הייתי בלידה לבד, ילדתי את עצמי. מה? הבית הזה כל כך רחוק מהשכנים? אנחנו עניים, אין לנו חברים. טוב, אין בעיה. אכנס פנימה ואשלם לאלים את המגיע להם עבור בנך. ואז עלי לטוס למראה שם בעלי מקריב עולות לנימפות. היי, אתם, קחו את המרכבה, לכו אכילו את הסוסים. תנו לי את הזמן הנחוץ לי כדי להעלות את העולה הזו לאלים, ואז בואו לאסוף אותו. יש לי גם בעל שצריך להתחשב בו, לא? אוי, מה לעשות? אנא, בואי כנסי לביתי הדל. הופ, היזהרי שסימנתך היפה לא תתלכלך. לא תתלכלך חלילה מהפיח שעל הקיר המאושן. עכשיו תקריבי לאלים. את קורבן החובה, הכל מוכן. אוי, זהו, שרואה כל מעשינו, תראה את זה, תראה זברה. שתי גופות מוטלות על האדמה, וידי היא שהכתה בהן כנקמה על העוול שנעשה לי. אין ביקום מספיק דמעות. דמעות, אחי, שתזרומנה עד בלי די. אני אשמה, כעסי עליה בער בי כמו אש. אבל היא הייתה עימי, אני ביתה. איזה דבר, איזה דבר, זוועה זו לא מילה. זוהי אין כל הכללות. עכשיו אותן כללות שנשאת את יקו בה שבעתיים. אבל את, כן, את הרגת את אביהם, לכן נקמתם הייתה צודקת. אוי, פבוס, אלי, צו נביאך הסתיר מעיני את הצדק. עכשיו, אחרי מה שנעשה, הבהרת את העינוי.
נעניתי לפקודתך, ואתה הענקת לי גורל של רוצח, הרחק מהבית ומהלס. לאיזו עיר אלך עכשיו? האם אמצא מישהו? ידיד ירא שמיים שיעז להסתכל עליי על בן ששפך את דם אמו? מה אעשה עכשיו? לאן אלך? מי יקבל אותי בחברה? מי יזמין אותי לחתונה? איזה גבר ירצה עכשיו שיהיה לו לאישה? תקריא. תודה לאל, חזרת לעצמך אלקטרה. מחשבותייך שעד כה העליבו את האלים, התהרו סוף סוף. אלקטרה יקרה, עשית עוול נוראי לאחיך. דחפת אותו בעל כורחו למעשים. ראית כיצד תוך כדי ייסוריה פתחה את שמלתה ושלפה שד, בדיוק ברגע שהלמתי לה, והנה על הרצפה שרועה הגופה, משם מתוך קרביה יצאתי אני לאוויר העולם. תפסתי אותה בשער כרכפת. כן, אני יודעת מה עבר עליך. שמענו את הצעקות, את צעקתה של אמא שלך. וממש תוך זעקה ליטפה את פניי. ילדה שלי התחננה, אנא ממך. ואז נתלתה על צווארי, ואחרת נשמטה מידי. הנערה אומללה, כיצד יכולת לשאת את מראה אמך הנאבקת על חייה? כיסיתי את עיניי בגלימה, שעה שהסכין עסקה במלאכתה, חודרת עוד ועוד לתוך גרונה. ואני דרבנתי אותך הלאה, יחדיו החזקנו בסכין, ידי ליד ידך. האם אפשר בכלל להעלות על הדעת מעשה מחריד יותר מזה? בואי, עזרי לי לחסות את רגליה בשמלתה ולחבוש את קצעיה. היית אם לרוצחייך. נורא, זה משפט. נורא. אנו עוטפים סביבך את הגלימה הזו ומכסים אותך. גם אם סננו אותך, אחרי הכל, אנחנו אוהבים אותך. מאוד. זהו סיום נאות לאיסורים רבים. הביטו, שם מעל הבית, מה זה? נשמות? אולי אלים? בטח לא בני אדם. מה זה? כיצד פתאום הופיעו רוחות לאין אנוש? אוקיי, עכשיו, זה איך שהעיבוד שלי, אם הייתי עושה את זה, זה אני עושה אותם כמו בובות גדולות, הקסטור ופולקס. והם ראו את הכל, אז הם נורדים משהו. והם יורדים, והם כאילו נותנים את הגזר דין על ה... שזה לא כל כך נורא בסוף, מפני שהם באמת פולוקס או קסטר, לא זוכר בדיוק, לוקחים בחשבון שהיה האל, פבוס אפולו, שאמר לו ללכת, ואמר לו שהוא צריך לעשות מה שהוא עשה. ולכן זה לא היה ביוזמתו של אורסטס. הוא היה הכלי. הוא היה הכלי והיה צריך לעשות מה שצודק, את הצדק, לבצע את זה. אז לכן, במקום עונש הכי חמור זה להרוג אותם, הוא מקבל עונש קל למדי. וגם היא מקבלת... איכשהו לא, זה לא הכי גרוע שיכול להיות. זאת אומרת שיש כאן בעצם ביקורת סמויה על נקמת דם. ועוד איך, יש על כל נקמה, וגם ביקורת על הדת. וגם על החוקים הנורמטיביים של המדינה, כי הרי גם בחוקים הרגילים של המדינה רוצח דינו מוות. כן. זאת אומרת, יש כאן איזושהי מגמה חתרנית על ידי זה שאם החוק האלוהי מתנגד לחוק האנושי או לצדק האנושי, אז יש כאן אמירה מאוד מעניינת שמאוד מקבילה גם לסיפור העקדה. לא, אנחנו מסרבים, האלים מסרב לקורבן הדם, או האל מסרב לנקמת דם.
אבל, אבל יש בין הקהל שהם מתחילים, מופיעים ומסבירים מה העונש, קוראים את... אולי נקרא את זה. זה אצל יוריפידס או זה אצלך? לא, זה יוריפידס. אני לא אוספתי שום דבר מאצלי. אני קצת הבנתי משהו מיוריפידס, שהוא היה קצת... אני רמזתי שבזמן אמת הוא לא היה כל כך פופולרי כמו אייל... סופוקלס ו... כמו סטאר, פופ סטאר. הוא לא היה כמו סופוקלס. כן. כי הוא היה שמאלני. הוא היה אוניברסלי גם. בטח, לא, אבל היה לו ככה צד, כן, אוניברסלי. זה שמאלני? וחתרני, אבל זה יוצא שבעצם יש לו ביקורת על המושגים הדתיים. נו, ברור. ומישהו מהקהל צועק עליו, שהוא באמצע, שהוא, אני לא מוצא את הדבר, אם נקרא נגיע לזה. רגע, איש שקסטור מספר, מסתבר שהלנה בכלל לא הייתה שם. זה היה מין כאילו הדמיה של הלנה שהייתה, והיא הייתה בכלל במקום אחר, שעשו את המלחמה כדי להשיג את הלנה. היא שייכת בכלל, כן, לדבר אחר. כן, היא במקום אחר. אז עכשיו מדברים על הלנה. היא גם הסתכנה בינתיים, אפילו הלנה יפה בנשים. נכון. והוא מסביר את כל הסיפור שהוא פולט, שהלנה... היא תהיה עם מנלאוס והם יקברו במקום כזה וכזה. אז באמצע כל זה, האיש הזה צועק, אז תסלח לי, אבל למה... איזה עמוד? זה בעמוד 105. אוקיי. ביותכם אלים וגם אחים של הנרצחת, למה לכל הרוחות לא הגנתם אליה מפני הנקמה שרדפה אותה? יפה. זהו, זה אומר את הכל. הם כאילו הכל יכול, when it comes to it... קוראים לזה בשפה המסורתית של היהדות אסתר פנים. אז... למה לא היית בזמן? זה לא עובד אצלי. ואז... האסתר פנים הזה לא... בוודאי, אבל זה סוג של הסבר. אבל אני אקרא את זה, וזה גם יצא בתשובה של... של קסטור, איך הוא מגיב להערה הזאת, נקרא את זה. מה בין אגמנון, אנחנו בניו של זאוס, האחים של אמך, אני קסטור וזה אחי פולוקס. מיד לאחר שהרגענו ים אכזר, רועש ומסוכן, יצאנו הישר לארגוס, היינו עדים למה שהתרחש עכשיו במקום הזה. ראינו אתכם שופכים את דמה של אחותינו, הלא היא אמכם. יש צדק בגורלה. אך אין כפרה על מה שעשיתם, למרות שפעלתם על פי הנחייתו של פבוס, שהוא אדוני, ולכן מוטב שישתוק. אמנם אל נבון הוא, אך לא כן הצו שהטיל עליכם, הפרדה הזאת. אבל זהו, יש להשלים עם הנעשה, העונש שגזרו עליכם זאוס והגורלות הוא כדלקמן. בני זאוס. האם מותר לנו לפנות אליכם בדיבור ישיר? ודאי, אין כל קשר ביניכם לבין הרצח המתואר הזה. אז תסלח לי, אבל למה בהיותכם אלים וגם אחים של הנרצחת, למה לכל הרוחות לא הגנתם עליה מפני הנקמה שרדפה אותה? זה היה לצורך השעה, דין התנועה מה שאומרים. כן. זהו הדפוס אשר הוביל לאן שהוביל. בסיוע דיבורו הלא כל כך נכון, צר לי לומר. נכון. הלא כך נבון, צר לי לומר, של האל פבוס, הלא הוא אפולו. בני טינדריאוס, מותר גם לי לומר מילה? מותר, כי את אשמתך אני מניח על כתפיו של אפולו. ומה איתי? שום אפולו, שום נביא, לא ייעד אותי להיות רוצחת אימי. את השתתפת לפעולה. ואת שותפה לגורל, כללה אחת הרת גורל, אותה ירשתם מדורות קודמים, הרסה אתכם כליל. נכון עד עצם היום הזה. המשפט הזה. אחותי האהובה, זאת שזכיתי שוב לפגוש לאחר שנים רבות כל כך, ועכשיו נלקחת האהבה שאני כה זקוק לה ממך,
החמצתי אותך ואת אותי הפסדת. יש לה בעל וגם בית, אין מה לרחם עליה, מלבד העובדה שעליה לעזוב את ארדוס. מה כואב יותר מלעזוב את המולדת? גם אני, כמוני כמוך, חייב לעזוב, לפני שישפטו אותי זרים, עליי לעזוב את ביתי, כדי לחפר על שפיכות דמה של אמי. תהיה גבר. בסך הכל פניך לעיר קודשו של פלס. התעזר בסבלנות. אח יקר, חבק אותי. תן לי להחזיק אותך קרוב. קללת דמה של אמנו מגרשת אותנו מביתנו. התפיל... אתה כאדמה. סליחה. אני לסוף מערב. אני יודעת לבי, ממש. התפיל אותי בזרועותייך. חישבי אותי למת שעל קברו את מתאבלת. מילים פה טעונות בכאב, מטלטלות אפילו לב אלים. כי גם אני, יחד עם אלי השמיים הגדולים, נמלא רחמים על סבלם של בני אנוש. שוב לא יראה אותך לעולם. בובה. למה היא בובה? זהו. הם הפכו למריונטות. כן, למה? איפה זה? הם פתאום... לעולם, לעולם. לעולם, לעולם לא נתראה. אלה דבריי האחרונים אלייך. שלומות לכן, בנות ארצי. היי שלום העיר ארגוס. היי שלום העיר ארגוס. שלומות לכן, בנות ארצי. אחותי הנאמנה כל כך, את הלכי עכשיו? אני הולכת ובוכה, עיניי צורבות מרוב דמעות. פילדס, קח לך את אלקטרה לאישה. מזל טוב שיהיה לכם... לא. כן. אז אני? כן. מזל טוב, שיהיה לכם בברכה. הרהורים על חתונה וילדים יהיו להם לנחמה, אבל אתה צא לאתונה כדי להינצל מזעם כלבי הנקמה האלה. הם ציידים בעודך יוסיפו לרדוף לכל אשר תלך. שחורי פרווה הם, וסביב גפיהם מתפתלים נחשים המתלווים ביסורי אימים לנקמת הנקמות. אבל אחי ואני עצים רצים מערבה, סומה עלינו להשגיח על ההפלגה לסיציליה. בצעדי ענק גומעים אנו מרחבי שמיים, ססים לעזרה, לא של בני עבלה, אלא של המיטיבים לאלים ולבני אדם. להם אנחנו מצמיחים ישועה בעצרה, מביאים להם שגשוג והצלחה. על כן ינצרו לשנות אדם מרע, ולא יפליגו באונייה אחת עם דוברי מרמה. בזה אני, ביותי אל, מזהיר אתכם בני תמותה. הבמה ריקה, מלבד אלקטרה, היושבת מקורבלת במרכזה. מרחוק נשמעים קולות מהתמונה הקודמת, בשמיים נע צמד מורות הבוהקים, אנשים נכנסים מכל הצדדים, מביטים מעלה. דרך צלחה מזהוס. כל אחד יגיד פה משהו, כי זה... כן. דרך צלחה בני זהוס. צאתכם לשלום. לצאת, להשתחרר. לרקוד. לרוץ. לקפוץ. לא, לכל הרוחות. להתנתק מכל הצרות, להיות עם חופשי. ואז אנחנו נגיד ביחד. ארגוס, ארגוס, עיר אבות, על נערו של אינחוס. משם יצא אגמנו הגדול, באלף אוניות מלחמה. באלף אוניות, לאן יצא לטרויה המלחמה. הרפרים עוברים את הבמה ויורדים לסידה השני. הבמה מתרוקנת מלבד דמותה המקובלת של אלקטרה הנותרת במרכזה. ברקים ורעם וברקע קולות מביטת חברים. וואו, לא, הוא נרדם, שיימם אותו, אני מצילת. יש לך... כל כך מודרני. בעצם הוא היה יכול לשחק. וואו, סרברוס. אני רוצה לשאול משהו, אני מאוד נהניתי מהפנייה הזאת. וכל כך אקטואלי, למרות שזה בלבוש כל כך תדור. אני לא כל כך הצלחתי להבין איפה את, איפה... זה מה שרציתי לשאול.
התרגום, המילים, זה רק אירופדיס. אני לא, רק עשיתי את זה כי אני לא יודעת יוונית, ואני לא יודעת, אבל עשיתי את זה כאילו בשפה שאנחנו מדברים, פחות או יותר כל אחד יכול בסדר, להבין את זה. מה... שפה שאני יכולה להבין ולדבר. רגע, את כתבת מחדש את המחזה? לא, לא, בדיוק מה שאתה תרגום. היא שכתבה קצת את הלשון, היא הפכה ללשון בת זמננו. ללשון בת זמננו. אבל זה אירופדיס, כן, הכל. 100% אירופדיס, הסדר, כל הניואנסים גם כן זה שלו. ניסיתי לתפוס את הניואנס שלו, אבל דרך האנגלית, כי אני לא ידעתי, אבל אני... אבל יש תרגום אחר בלי יורי של...